ועכשיו מסתבר שנגינה על תופים מפחיתה אלימות ומשפרת קשב וריכוז בקרב ילדים, ולכן החליט משרד החינוך להכניס אותם למסגרות החינוכיות. בוקר טוב לירון רוזנברג, מנהל מרכז להוראה וסדנאות כלי הקשה. בוקר טוב. בוקר טוב. אני רואה שהבאת קצת דברים פה. סתם ככה אספת על הדרך כמה מכלי הקשה. ממש, ב-20 שנה אני... מילאת את האולפן. אז בוא נדבר רגע על תוכנית הלימודים דרך כלי הקשה. על מה בעצם, על מה אתם עובדים? ככה, זו בעצם תוכנית שפיתחתי לפני כ-11 שנה, כשהקמתי בעצם את דרבוקומניה. כן. תוכנית שנקראת קשב קצב, והתוכנית הזו בעצם מושתתת על שלושה אלמנטים. אחד, זה נגינה בתופים ובכלי הקשה. זה אומר שילדים, גם בגנים וגם בבתי ספר, לומדים על דרבוקו, תופים אפריקאים, תופים אינדונזיים, ממש משהו כמו 15 סוגים שונים של כלי הקשה. כן. בהמשך, הנושא של טיפוף על הגוף, איך להפוך את הגוף לכלי הקשה. והשלישי זה בעצם טיפוף בכלי הקשה אלטרנטיביים. כל הכלים שאנחנו בעצם לא יוצרו ככלי הקשה, ואנחנו הופכים אותם לכלי הקשה. כלים ממוחזרים, כלים מהבית, כלים שאנחנו אוספים. כמו מה למשל? איזה... פחים, חביות, כלי מטבח, סירים למיניהם. כן. רגע, ואיך אבל בעצם כלי הקשה מטפלים בבעיות של, של קשב וריכוז? אז ככה, כעיקרון מה שהיה זה כשאני התחלתי את, את הדרך, היה לי מאוד מאוד קשה להכניס את התוכנית לבתי ספר. זה היה בשנת 2002, אנחנו ישבתי ככה וחשבתי איך עושים את זה, והיה קשה מאוד מאוד לחדור את החומת ברזל הזו. התמזל מזלי, באותה שנה הכרתי את אשתי, וישבנו ככה ביחד וחשבנו, ואני בתור אחד שתופף על שולחנות בבית ספר ועיפו אותו לא פעם מהבית ספר, אני רגיל שאני מגיע לבית ספר ומעיפים אותי, עד שסוף סוף בחיפה, בית ספר הריאלי וקרן קרב החליטו להרים את הכפפה ולראות מה, מה בעצם התוכנית תומנת בחובה. אז ראינו שילדים יש להם המון המון אגרסיות, והם מוציאים את כל האגרסיות על התופים. בהתחלה חשבתי שזה לא דבר נכון, אבל אחר כך הבנתי שזה בעצם הדבר הנכון לעשות, לתת להם מה שנקרא לשחרר קיטור. עד שיום אחד אחת המנהלות באה ואמרה לי, תשמע, אני חייבת לספר לך, וזה היה בבית ספר מאוד לא פשוט, ילדים לא פשוטים בכלל. היא אומרת, אתה מגיע לפה בימי שני, וזה היום היחידי שאנחנו לא נותנים לילדים ריטלין. ואז היה באותו רגע, רגע שהבנתי, זאת אומרת, מה מעבר לנושא של תופים וכלי הקשה, בדיוק. אז תראה לנו איך אתה עושה את זה פיזית, תראה לנו את הצעד הראשון שאתה מגיע לסדנה, עם איזה כלי שאתה בוחר, ותדבין לנו פה. אז זהו, את הסדנה אני בדרך כלל נוהג לפתוח עם הכלי הזה, שזה בעצם הכלי המפורסם מבין כלי הקשה, הדרבוקה, מסביר עליה קצת, וכמובן מדגים בשני הצילים העיקריים, אדום והטק. אלה שני הצילים של הדרבוקה. מתחילים מקצבים פשוטים. מהסוג הזה, ממש ברמה של חיקוי מקצב, ואז בעצם מבינים שאם יש רק תוף אחד, צריך קצת להוציא מעצמנו יותר מבחינת הדימיון ויצירתיות לצילים נוספים. למשל, אצבע צרידה. או יד חסומה, ואז בצורה כזו. אוקיי, ואז בעצם אתה מלמד אותם על הדרבוק, אבל תדגים לי פה עם כלים שאנחנו לא מכירים. לא מכירים. אז הנה, לדוגמה, יש לנו, וזה למשל כלי מדהים, אני מגיע לפעמים לגן והילדים קצת גועשים, במיוחד בחודשי החורף שלא מוציאים אותם לחצר, והגננת באה ואומרת לי, בבקשה, תעשה משהו. אני מוציא את הכלי הזה, שזה איזושהי ורסיה לכלי שנקרא פנטם. אוקיי. ופשוט... מצילים פעמון, האלה. זה סוג של פעמון. זה סוג של פעמון, רואים, את רואה, זה... זה נראה כמו הפעמונים הגדולים האלה של בית ספר, שהיו מצלצלים, אתה זוכר? בדיוק מה שזה, האמת שכבר ביקשו שאני אדגום את זה לצלצול של בית ספר. כי זה גאוני. ובמופעים גם, מבקשים שאני אקליט את זה לפוליפונים, זה סך הכל קערה. אוקיי. כל מה שיש בפנים זה רק אוויר. כן. ופשוט אני אנגן לך איזה קאבר של שיר שאנחנו מכירים. אוי, זה מהמם. אני חושב שכן. כן? אני לא אומר את זה להיות פוליטיקלי קורקט, אני חושב ש... אתה נותן לילדים לנסות את זה? בוודאי. הם באים להקיש על ה... בוודאי, אני לא צריך... הם בכלל מתכנתים. לגמרי. אני אפילו לפעמים אומר שאני אפילו מיותר בשיעור, כי ברגע שאני פורס את הכלים, אז הם פשוט לבד כבר חוקרים אותם בעצמם. מה זה הדבר הגדול הזה פה? זה כלי שנקרא קחוניקו. אוקיי. זה ורסיה של כלי יותר מפורסם שנקרא קחון, כלי ספרדי. אוקיי. וזה סוג של מערכת תופים. בצורה כזו. אוי, זה חמוד, מקסים. זה הקחוניקו. תגיד, עכשיו, זה מתאים? התוכנית הזאת בעצם לאיזה גילאים היא מיועדת? אז זהו. אני גם, כשאמרתי שהיה קשה להגיע לבתי ספר, זה היה עוד כלום לעומת המסע להגיע לגני ילדים. כי כל אחד יש לו כמובן משהו להגיד, והדברים האלה מוצדקים. ילדים שרגישים לרעש או דברים מהסוג הזה.
למזלי, מי שהרימה פעם את הכפפה הייתה עיריית חיפה, המחלקה לחינוך קדם יסודי. אמרו לי, תשמע, בוא נעשה דבר כזה. אתה מאמין בתוכנית, נכניס אותך ל-70 גנים במסגרת של חד פעמי. אתה תעשה בכל גן, נראה איך הילדים מגיבים, זה עוד היה ב-2005, ואז ראו שהכל בסדר, אמרו, אתה יודע מה, בוא נעשה במסגרת הצהרונים. נתנו לי 7 צהרונים, זה היה ב-2005, ב-2006, 27 צהרונים, רק שתביני מה זה עשה, כן, זה היה פשוט עיקה עדים. היום, משנת הלימודים הקרובה, אנחנו ב-70 צהרונים בחיפה. זה אתה מגיע פיזית או שיש לך... גם אני וגם צוות מדריכים. צוות של מדריכים שעובד את זה. כמובן. הם לומדים גם לנגן חוץ מאשר לפרוק את ה... לגמרי. לא רק שהם לומדים לנגן, הם גם לקראת סוף השנה מציגים מופע מסכם שמשלב גם נגינה בתופים וכלי הקשה, גם טיפוף על הגוף וגם טיפוף אלטרנטיבי מול ההורים. אוקיי. ואז אנחנו מפתיעים את ההורים, הנה אני הורס את ההפתעה, מפתיעים את ההורים, מחלקים להם כלי הקשה ועושים ביחד פעילויות הורים איזה ילדים. איזה חמוד זה, ואני הבנתי שגם כל הנושא הזה של טיפוף על הגוף, זה משהו שהוא עוזר בעצם לפרק את האלימות. נכון, ו- נכון, איך, נכון. איך זה, אז אני אגיד, אני בכובע השני שלי באתי מתחום הכתיבה, סאטירה וקומדיה, אוקיי. ואני ניסיתי ליצור איזושהי פרודיה על נושא האלימות, זאת אומרת להראות לילדים ובמיוחד לנוער, כן. כמה זה מיותר ומה אפשר לעשות עם הדברים האלה. לדוגמה, סתירה, אז אנחנו נעשה את זה ככה. דברים מהסוג הזה. איך אפשר להשתמש בידיים ובלשון ככלי הקשה? דברים מהסוג הזה, אחד על השני, שזה דרך אגב גם מפתח את הנושא של... מה זה אחד על השני? זהו, שלמשל, אנחנו עומדים בשורה, כן. ואז מסתובבים, כן. וכל אחד על הגב של השני. אוקיי. עכשיו, זה בא טוב בתור התחלה, וזה רק כדי לבסס איזשהו יחסי אמון, זאת אומרת, להראות שככה אנחנו יכולים אבל לעשות אתה יודע, את זה. אבל ילדים קטנים, הם לפעמים עושים חזק, ואיך אתה מלמד אותם? יודעים, הם פשוט מההתחלה, וכמובן אנחנו עושים איזה כמה טסטים על כלי הקשה לפני זה, ואני מבטיח לך, אנחנו לא נגן חזק, אנחנו עושים את זה. אוי, זה פשוט מקסים, אני חייבת להגיד לך שזה רעיון נהדר בעיניי, ובתור אחת שיש לה ילדה קטנה, אני רואה כמה הם צריכים לפעמים בגן באמת... לפרוק את ה... חייבים. גם... כן, וזה... חייבים. זה עכשיו לי... גם זה פשוט, יש לתוכנית הזו כל כך הרבה ערך מוסף. Mm-hmm. מעבר לנושא, אני, הטעות שלי הבסיסית הראשונה שהתחלתי הייתה, שחשבתי שאני בא ללמד ילדים דרבוקות. זאת אומרת, אני לא יכול לבוא להורי ולהגיד לו, תשמע, אחרי שנה איתי, הילד שלך ינגן בקיסריה בדרבוקה עם זמר זה או אחר. עם אייל גולן. בדיוק. אבל כן הבנו שבעצם אנחנו פותחים דלת, וכל התכנים האלה שלפעמים רוצים להכניס לילדים, וקשה, כי עושים את זה בכל מיני צורות שלא תמיד מצליחות, אנחנו פשוט פה מנצלים במרכאות, כמובן, משהו מאוד מאוד חיובי, כדי להכניס את כל התכנים האלה. מה זה אומר? קשב, ריכוז. מניעת אלימות או פריקת אגרסיות, דברים מהסוג הזה. אני פה אמשיך לשחק לי עם זה, תודה רבה. בכיף. זה היה מעניין מאוד, ואני מקווה שיהיה לך המון בהצלחה, ושזה יתפשט באמת לכל הארץ, זה חשוב. תודה. תודה רבה. נעבור לנושא הבא שלנו.